תמיד אומרים, יש זיופים, יש מסמכים. האמת היא שהזיופים הם ממש בקצה, ומי טוענים שהם בקצה? הרבנות עצמה. אם אנחנו מסתכלים על המספרים של בירורי יהדות, פחות מ3% מהאנשים דוחים את היהדות שלהם בטענה שהם לא יהודים, רק אחוזים בודדים אומרים שיש איזשהו זיוף במסמך או בעיה מהותית בראיות עצמן. כלומר, זה ממש ממש בשוליים. מה כן יש לנו? יש לנו קבוצה גדולה הרבה יותר, כ10-15% מהאנשים שבאים לברר את יהדותם, שלא אומרים להם שהם לא יהודים או שהמסמכים שלהם מזויפים, אבל אומרים, אנחנו לא יכולים להגיד לכם כן, כי לא הבאתם מספיק ראיות כדי להוכיח את יהדותכם. עכשיו, קודם כל אני חושב שהרבנות לא צריכה להיות משטרת יהדות חוקרת. אם מישהו יודע על מסמכים מזויפים, צריך לבוא, לדווח למשטרה, צריך לטפל. אנחנו לא רוצים שיהיה זיופים כלל, זה דבר לא ראוי ולא נכון. אבל לבוא ולחקור אלפי אנשים כל שנה, בגלל שיש בודדים שיש להם מסמכים מזויפים, זה גם דבר לא ראוי ולא נכון. ולדעתי הוא גם פוגע ברבנות, הוא פוגע ביהדות, הוא מרחיק קהילות שונות, הוא מפורר את החברה הישראלית.